רשום אורי ארצי, פריצה נהדרת בצד ימין, מרים את הראש עכשיו, רואה את התנועה של מרידה, מגיע לכדור, עיתוי מושלם, נוגח עידו שרון, אין שום סיכוי, אקבעי, אקבעי, סט, נקה של אורי ארצי, יפה, יפה, חביב. בתוך הרחבה, עדיין לוגסי של קורי ארצי They want her, don't go there There's creatures who are hiding in the dark Then something came creeping It told her, don't you worry just follow everywhere Please help me, come get me behind
פס שלו לא טוב. ארצי. ערד בר. טובה, זה מה שהוא עושה. אבל גם ההגנה של פתח תקווה עומדת שם ומצליחה להרחיק את הכדור. בן שלם. דאבל פאס? לא, עדיין לא. שחר, במקום עיני ידו. דרך ריאל חן, על הרחבה. סביבות, פחות מצליח. חייב לגעת בכדור, לקבל ביטחון, לבוא למשחק, לגעת בכדור. ארצי עכשיו באגף הימני, לב ראש של כדור. עכשיו אצל נחמני, מסתובב ושוב מבלם אצל ההגנה של מכבי פתח תקווה. הולך שמאלה. ארצי מקבל אותו. הדבר צריך להוציא כדור החוצה, ארצי. יאללה רחבה, מוינדה נוגח. האמצע, ליו ארצי. את הראש, אין בום. We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. הפס מגיע טוב מאוד, שחר צריך להרים את הראש, נותן את הכדור.